אתה יושב על ידי. כן, נכון. למה? אמרתי שלא, לא ככה, יואב. תשב על ידו כזה, רק בשביל ללחוץ לו. כן, הוא יושב לבד בכיסא. עמרי, אתה יודע לקרוא, נכון? כן. עמרי, מה? אתה יודע לקרוא ספרים? כן. לבד? כן. ובן כמה אתה? 2.5. 2.5? כן. איזה ספר אתה קורא? איזה ספר אתה קורא? מתגלגלים מתגלגלים. טוב. תפסיק שנייה, בסנסר. 3, 4 ו... נו, עמרי. לא יודע לקרוא אבל. מה אתה לא יודע לקרוא? אתה יודע, בוא נראה כאן. שנים, מושך. רק אתה בקולות. אני מוניר בראש רכבות. לא יודע את זה. אתה יודע אתה יודע. מאוד, אתה יודע נפלא. לא. נו, בוא ננסה, יואב יעזור לך. יואב תעזור לו, טוב? שנים מושך הקטר בקולות. אני מוניר בראש רכבות. גלגלים אדומים לא גדולים. רבי עוד שנים הסתובבו. קטר פה זקן. ואותנו? עשייה במדחה הוא יגיע. אם תרצו אפילו מעלת הנהריה. המכבש הרואה רגע, הוא לבד. הכביש הוא קופש. לא מהר, אט. כל פעם קצת, אבל אוטוטו כך ניתו גומר. בראבו. יופי, תהפוך דף. אופניים חולים. הוא יודע. תן לו להסתכל לבד. אופניים חולים עם גלגלים אדומים. זה כבר בכלל דבר אחר. צלצלים בבמה ולמה הרצה רק שאין כוח יותר. יופי. אתה יודע מתי להפוך דף, נכון? נכון. נכנסים למכונית, לא חשוב לאנשים לטייל, להיות במוקד חברים, דוחפים את המפתח, נותנים קצת גז, ממשיכים למעלה ומשאירים פס. יופי, הופכים, נכון? אבל לא שומעים כל כשמסתכלים בעל. כלום. הקסדה הכי רזבוס, כמוגן יהיה הראש, מתחתק כבר המנוע, תסני על המנוע. קורה באמת מה שכתוב. תהפוך דף. רגע. הופכים לפנים בטון, קצת וחול, המערבל מסתובב ומערבב את הכל. ספור. הפכת 2. הנה. אם אתה רוצה לנסוע עוד יותר מהמותר, אל תעלה עם הכביש עם כולם. פניך מכונים בתירוץ, ירשם לתחרות שיגיע ראשון לגמר. צפצופי צפצפה, מכבי אש, תשים לכבות שרפה. יש במכונית סיירות ארוכים שאפשר להכתיב את המכונית. את המים, ויש גם סולמות ענקיים שיכולים להגיע עד השמיים. הדיבו מין מכונית שתגיע כמעט לכל חור. חבילות שמים על הגג, הבלי נעזוב מאחור. אם בכל זאת נתקעים, אל תדאג, יש את חפירה, כי לחלט את הצדים ובדרך הכי מהירה. מכונית מרוץ, לא לכבישים, רק לתחרות מרוצים. הנהג יושב לבד, ההגה ביד ולראש כובע מיוחד. במהירות הוא נוער במהירות אדירה, כי להגיע ראשון למטרה. בהרבה ארצות גם אפשרית. מכונית שנקראת רמבלית. איך היא נקראת? רמבלית. איך? היא לא צריכה רמבלית. היא לא צריכה מנוע בכלל, כי היא מחוברת לחשמל, אכן בעברית סמה חשמלית. לכולם גלגלים, כולם נוסעים, משאיות רכבות ואופנועים. על ספר זה שמרתב גלגלים, אל דף ניסה ברכב רבים. יופי! אבל ככה זה לא נוח, איזה נודניק אתה. איזה, אתה לא ישנת בלילה? אתה נראה נורא. לא ישנת? קצת. מה אתה מצלם? אני מצלם אותך.
אתה רוצה שיראו אותך בטלוויזיה? טוב, ואז יש שני עומרי, נכון? למה? אחד בטלוויזיה ואחד מסתכל בטלוויזיה, נכון? איך למדת לקרוא לבד? ידעתי. איך כי אני גדול. ידעת לבד פתאום? לא למדת? לא. ובן כמה אתה? 2.5. הנה, עכשיו תקרא ברלה, טוב? אבל לא יודע לקרוא. יואב יעזור לך. אתה יודע נהדר, אתה כל הזמן אומר אני לא יודע, ובסוף מסתבר שאתה יודע יפה מאוד. תעזור. את גלגלים אתה יעזור ידעת? לך. מההתחלה. רגע, תקרא. שמו האמיתי של ברלה לא היה ברלה. חזק. תצעק. אבל מאז זכר את עצמו, אמא ואבא, כל החברים קראו לו ברלה. היום הכי אהוב הוא הכי אהוב על ברלה. היה? אתה לא יודע? לא. הוא יודע. אתה רוצה שאני אעזור לך? כן. לא, אתה תעזור לי. יואב יעזור, אז בוא, שב כאן. תפסיק כבר להיות אנטיפטי כזה, המגעיל. קום, שב על הכיסא והוא יושב עליך. תקרא. אבל תעזור ליואב גם. יואב רק יעזור לך, נכון? לא, תשב ככה, תשבו יואב, לא לשכב. כי עמוס לא תופס אתכם מספיק טוב, ככה, זהו. הנה, לא? עכשיו. יופי. מה תתחיל. שהאמיתי זה ברלה, לא היה ברלה, אלא חילוזון. הוא בחר זכר את עצמו, אמא ואבא, כל החברים קראו לו ברלה. אמא יחיה ברלה, היה ברלה. תקרא יפה. יפה. מחר יהיה היום האהוב, וברלה ירגו לי את כל החברים. יואב, תוריד את הידיים שלך. ברלה, כמה חברים יבואו למסיבה שלך? שאלה האמא. כמה? המון. תגיד חזק, כי לא שומעים. עכשיו? המון אמר ברלה, ורץ החוצה לחפש את חבריו כדי להזמין אותם למסיבה. הדרך שלו ראה הכלב היה נעול. עצם גדולה הייתה שחוקה ליד הדלת, אבל הכלב לא היה שם. הענף של האנצוף היה ריק, כמה עלים מקומטים היו במקום שבו היה שם, אבל האנצוף לא היה שם. עננים שחורים כיסו את השמיים, רוח חזקה נפלה, טיפות גשם ראשונות התחילו לרדת. ברלה דחף את ראשו עמוק בתור הקונביה שלו, חזר הביתה. הוא לא דיבר עם אמא שלו ולא אמר מילה לאבא, הוא הלך אליהם טף ונרדם. כשהוא התעורר בבוקר הייתה כרית שלו רטובה מדמעות. ברלה בחוצה קרא אמא, לא צריך ברלה בעבר לשמיכה. ברלה, צא החוצה ועזור לבגינה. זה ביקש אבא, לא צריך ברלה בעבר לדלת הסגורה. הוא שמע את אמא עובדת במטבח. הוא ידע שעוד מעט יהיה שולחן עמוס בסוכר, קמח, שוקולד וקצפת ולא רק יום הולדת וכל הדברים. ברלה הציץ החוצה מבעד לתריס. הוא ידע שעוד מעט יהיה שולחן עמוס בסוכר, קמח, שוקולד ולא רק יום הולדת מכל הדברים. ברלה הציץ החוצה מבעד לתריס. הוא ידע שעוד מעט יהיה שולחן עמוס בסוכר, קמח, שוקולד וקצפת ולראות יום הולדת מכל השבעים. אבא היה בגינה ופתח בלונים לענפי העץ. הנדנדה והארגז החול כבר היו מקושטים בצרתים צבעוניים. לא עשיתי על הנדנדה. אבא היה בגינה וקשר בלונים לענפי העץ. הנדנדה והארגז החול כבר היו מקושטים בצרתים צבעוניים. לאט לאט התפשט ורח פלוגה בכל הבית. ברלה היה מאוד רע ולחל את נפתחה הדלת ואמא
והחליקו תוגת יום הולדת הגדולה שרואה ברלה מימיו. ברלה דחף את המטה לעברקים וזיז עתיד על כל עלית הצעצועים, שם את הכיסא לאבקה על העוגה מנעה את כל החדר. יום הולדת שמח שהרואי מביא אבא. תתחיל. באותו הרגע התרוממה קצבת לבנה, עפה על התקרה. פרחי הסוקולד נחתו על המנורה, ג'וטו שדה עפו לכל הצדדים, ומתוך העוגה קפצו הכלב והחתול והנזוף. איזו הפתעה נהדרת! עשיתי גרם. באותו הרגע התרוממה הקצבת לבנה, עפה עד לתקרה. פרחי הסוקולד נחתו על המנורה, וג'וטו שדה עפו לכל הצדדים, ומתוך העוגה קפצו הכלב והחתול והנזוף. איזו הפתעה נהדרת! וכולם שרו ומחאו כפיים. ברלה והחוצה, אמא ואבא תנו לך עוגה. לשום חילזון מעולם לא הייתה סיבת יום הולדת כזאת. בראבו!